דוקטור מל, אתה בשידור, בשידור. אני בשידור. שלום לכולם. חלמתי על תרנגולות, אני לא יודע למה. ובכן, ברוכים הבאים לדוקטור מל, מספר על כל הדברים אשר בתבל. היום יש לנו מכתב מעניין מפאולו, פאולו מריו דה ז'נרו, אשר בברזיל. הוא מדבר פורטוגזית. הוא כותב לנו, como vai você, Melzinho? אני אענה לו, tudo bem, פאולו. זה קצת בפורטוגזית. מה שפאולו רוצה לדעת, זה מה ההבדל בין היפופוטם לבין קרנף. ובכן פאולו וכל הצופים, פעם הראשונה בהיסטוריה של הטלוויזיה, הזמנו לאולפן... גרינג, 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 גרינג. שלום, כאן דוקטור מל, המספר על כל הדברים שבטבע. זה שמואל המפיק שלנו. איפה ההיפופוטם? הוא אומר שהוא לא נכנס בדלת. מה עם הקרנף? גם לא נכנס בדלת? אז מה אני אעשה? לראיין משהו יותר קטן? בסדר. שלום לכולם, וברוכים הבאים לדוקטור מל. מספר על כל הדברים שבטבע. יש לנו עוד מכתב, המכתב הפעם מכרמל, וכרמל מכרמיאל. וכרמל רוצה לדעת למה קוראים לעגבניות קטנות עגבניות שרי. ובכן כרמל, אנחנו הבאנו לאולפן עגבניות שרי. הן עגבניות קטנות, עגבניות של ביס. והעגבניות האלה הן כמו עגבניות גדולות, אבל קטנות. הן באות בצבעים שונים, הנה, באדום, ויש כאלה עם גוון ירקרק, ויש כאלה צהובים, אבל לא עניתי לשאלה, למה קוראים להם עגבניות שרי? ובכן, עגבניות שרי נקראות עגבניות שרי, כי צ'רי באנגלית זה דובדבן, והם דומים לדובדבן. הנה דובדבן. אתם אומרים שהם לא כל כך דומים. האמת היא שגם הדובדבנים כועסים על עגבניות שרי, כי הם טוענים שהם לא באמת שרי. הם טוענים שהם לא פירות. האמת שעגבניות הן כן פירות. יש להם גם גרעינים. ובכן ילדים, אנחנו נבצע ניסוי פעם ראשונה בהיסטוריה של הטלוויזיה. אמרתי לכם, ניסויים צריכים לעשות בנוכחות ההורים. אנחנו הולכים לאכול ביחד עגבניות שרי עם צ'רי דובדבן אמיתי. בואו נראה אם זה טעים. אנחנו לא נשכח בסוף לזרוק את הגלעין של הדובדבן. מה ניקח קודם? ניקח את עגבניית צ'רי. הן כועסות. טעים. מלא ויטמינים. יש אנשים שטוענים שעגבניות זה אוכל הכי בריא שיש. עכשיו דובדבן. גם טעים. מל, נראה לי המצאת מתכון חדש. אני נוציא את הגרעין. כן. מתכון חדש. כן, בפעם הראשונה. בטלוויזיה. אולי בעולם. אכלנו עגבניית דובדבן ביחד עם דובדבן. לא רע. תנסו בבית בנוכחות ההורים. תודה רבה שהייתם עם דוקטור מל, המספר על כל הדברים אשר בתבל.